מה עם זוהר ארגוב? איך הוא מת? הייתי עובד בעצות, עוד היה נורמלי. הוא מת. מתוך 40 שנה הוא ראה חיים כמו 400 שנה, התעייף מהכסף. מתי? עכשיו היום ואחר כך. ומה קרה לזוהר ארגוב? אז הוא מת ממנת יתר, כי היה לו הרבה כסף. הוא אהב הרבה חשישה. כן? מי היה מעבד אותו חשיש? מי? אני. מתי? אתה? לפני 20 שנה. כולם מתו, נשארתי רק אני. והוא חייב לך כסף? למה נשארת רק אתה? בגלל שהשם אוהב אותי. בין מחט לתחת? בין מעד לתחת להיטלר. ואיך הולך השיר החדש של זוהר ארגוב? לא זכור לי. החדש, נו. אני אזכור את זה. נו, השיר ששרת הרגע. ורגליי נפלטות לדרכים, והייתי גיבור למושיע. ורגליי נפלטות, הדגים בלבלים אותי. ושחצן ויחפן לא ידוע, והייתי גיבור למושיע. שני בקבוקי יין שתיתי חלאס פאדי. פסח אין מה לשתות, אה? את הדם אני. את הדם שלהם יש את הגרמנים האלו. בשביל להתמסטל? אני כל הזמן מסטול, אני הפרתי את כל התורה אני. לא, אל תגיד. אחרי 70 שנה בצוהר, איך אני ידעתי? היטלר לא ידעתי. היטלר גרמני. אז הפכו אותי לגרמני בהיטלר. בהיטלר והימלר. היטלר והימלר והיטלר אמרתי. זה השם השני שלך, היטלר? Hitler, Himmler, Hitler. Sprechen in der Welt, in der Schlag, in der Tag sprechen in der Recht. Verstehen? ואיך הולך השיר של היטלר? השיר של היטלר. השיר יפה, אתה לא יודע, לא מכיר. אתה לא מכיר את השיר של היטלר? כולם מכירים. הלו, שמשון. כמו יונה עומד. בסוף נגליב פולסה. לא. גם אתה מעיל. שמשון.